מהו השלב האידיאלי לפנות אלינו להנגשת רכב? שלום חברים, ליצור איתנו קשר אתם מוזמנים בכל שאלה תמיד. אבל לפני שנוכל לתכנן ולבצע אבזור והנגשה ברכב שלכם, יש כמה שלבים שצריך לסמן עליהם וי. 1. סיימו את תהליך השיקום שלכם במלואו. 2. בררו מהם אחוזי הנכות שאושרו לכם. אם הנכות נגרמה במהלך שירות צבאי, תנו למשרד הביטחון. אם נגרמה בנסיבות אחרות, תנו לביטוח הלאומי. 3. פנו למרב"ד, המכון הרפואי לבטיחות בדרכים, שם ייקבע אילו מתקנים דרושים לפי החוק ברכב שתנהגו בו. 4. צרו קשר עם מורה נהיגה לנכים, שיעור או 2 וטסט. קבעתם שיעור נהיגה ראשון, זה הזמן להרים עוד טלפון אחד אלינו, נכיר אתכם, נקשיב, נבין את הצרכים, ולאחר השלמת כל השלבים, הרכב שלכם יהיה מאובזר, מוכן לנסיעה לאן שרק תרצו.